אבל פה זה לא דברים פתאומי, פה זה... רואים אותך, אבא? זיגי. אבא, אתה רואה את המצלמה? קצת יותר כופף אותה מלמעלה. בדיוק. הנה. יש משהו? אבא, אתה לוקח רוורס. לא! תחזיקי בזה. תחזיקי חזק, זה בטוח מגן. אני גם עושה וידאו, עדי. טוב, מצלמה, אני מקווה מאוד שלא תעופי לי. לא נראה לי, אני חזק. אבל צריך לשמור שאני לא איפול, לא שמעת. אין מה לעשות, יעל, שמצא. ברח? עדי, רואים אותך במצלמה? היי, לא לדחוף, הלו. יואו, איזה מפחיד זה, איך אני שונא שזה רצרף. וואו. זהו, נראה לי זה נגמר.